כשאת מסיימת לעבוד, כן. תשימי בגד ים ותתקשרי אליי. מה? כשאת מסיימת לעבוד, תשימי בגד ים ותתקשרי אליי. תגיד לי, מה יש לך? אתה על סמים קשים? לא על סמים קשים, דיברתי עכשיו עם הרב, הוא אמר לי לפני החג, תזרוק את כל הצרות שלך לים. תהי מוכנה עם בגד ים. בסדר, זה מצחיק מאוד. זה לא מצחיק בכלל. בסדר, בסדר. תחכי לי בשובר גלים. איפה? בשובר גלים, שאני אתן לך דחיפה קלה. בסדר. מה, נראה מה תעשה בלעדיי שתדחוף אותי. מה זאת אומרת, מה אני אעשה בלעדייך? אני אחליף אותך. כן, כן. כן, מי ייקח אותך? תגיד לי, אתה פותח את הפה, כולם יברחו. אני פותח את הפה, כולם יברחו. ברור. בזכות הפה שלי הבאתי אותך. את לא ברחת, למה? אתה בזכות הפה שלך הבאת אותי? אז מה, בזכות העיניים הכחולות? בזכות העיניים הירקות. טוב, טניה. מה? הרב אמר לזרוק אותך לים, זורקים אותך לים, עם זה אפשר להתווכח. אם תנצלי מזה, אלוהים גדול, שנה הבאה, אבל לזרוק אותך צריך לים. הוא אמר, כל הצרות לים. בסדר, אין בעיה, נלך לים, אחרי עבודה נעשה קניות ונלך לים. אין שום בעיה, בסדר. טוב, תתבע אותי, מה שתעשה אתה רוצה. ביי.